מפרקים את הדוכן אחרי שהבטחה אמרו להם לקפל את הדוכן, שמו פה דגלי אש"ף בתגובה לעמדה של שאם תרצו שמו של החייל זיכרונו לברכה, ועכשיו הבטחה אמרה לי אם תרצו לקפל והם מקפלים את הדוכן. חברי, אם תרצו, באוניברסיטה העברית, מידו פינת זיכרון לחייל רון קוקיה, זכרו, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע ביום חמישי. מיד אחרי שהם העמידו את פינת הזיכרון, סטודנטים ערבים העמידו פינה עם דגל פלסטין. ואז החלה מהומה הבאה, חברי תא חד"ש התעמתו עם פעילי אם תרצו. בעקבות כך, האוניברסיטה העברית הורתה לפרק את פינת הזיכרון, ותגובתה, להלן, תגיבו על התגובה. האוניברסיטה מאפשרת חופש ביטוי, ובלבד שאין מדובר על עבירה על החוק, התאים השונים מתבקשים לשמור על הנהלים והתקנות, ולהימנע מכל פעילות אלימה. ביידיש היו קוראים לזה, תראה, הנה ציפור. מה זה קשור לעניין הזה? לא הבנתי, מי עבר פה על החוק? היהודים, הערבים, החייל שנרצח, מי עבר פה על החוק? הערבים עשו מהומה, ולכן הסירו את האנדרטה של היהודים. היהודים הרגיזו את הערבים. למה אתה תומך בזה שסטודנטים יהודים ירגיזו סטודנטים ערבים? למה? התגובה המלאה של האוניברסיטה הייתה שהם פרקו את הפינה בגלל שזה הוביל בסופו של דבר למעשה אלימות. זה יותר מרגיז מהדבר המתומצת שמופיע פה. אבל אני חושבת שאם תרצו עשו פה משהו שאני לא חשה איתו בנוח. כי ההקמה של פינת הזיכרון לחייל הנרצח הייתה בתור הצהרה פוליטית, כי אנשי תא חד"ש, לא. אני אומרת, אתם גררתם אותו עוד במהלך השבעה, הוא לא היה תלמיד האוניברסיטה, רצו לעשות איזה קונטרה פוליטית להתנהגויות ולפינות השהידים של תא חד"ש. הלכו לחפש אימות, שאגב סבבה, 100%, אין לי שום בעיה איתם, על הסיפור של החייל הזה, שנמצא לזה. מה זה לך בזיבות? אני את בעצמך אומרת, תא חד"ש עושה פינות זיכרון לשהידים באוניברסיטה העברית, ולכן אני חושבת שמה שצריכים לעשות אם תרצו, זה כשתא חד"ש מעמיד פינות זיכרון לשהידים, לכו אתם תעשו מאומה, ושאוניברסיטה תגיד שהיא לא מוכנה לעשות דברים שקוראים לפינות אלימה. אני לא את מצליחה. אירי, את אומרת פה שאת נגד עימותים? אני? את? בעד! אמרתי שאם תרצו, הם היו יוזמים של עימות, הלכו לעימות, תזמו את העימות כשהם עושים פינות זיכרון לשהידים. יש כאלה שהולכים לאוניברסיטה בשביל ללמוד, זה ריקלין היה, יש כאלה שהולכים כמוני לשבת בקפיטריה, להתחיל עם בחורות בזמנו, ויש כאלו שבאים כמו האולטרס ומה פמיליה, או הפנאטיק של מכבי, באים לריב ופוליטיקה. אבל התגובה של האוניברסיטה היא בושה. למה היא בושה? כי אתה נותן פרס לזה שיותר מסוכן כלפי חופש הביטוי, אתה מבין? כן. אתם מקבלים, יש לכם תקציב של האוניברסיטה, הוא לא צריך לפנסיה תקציבית, בשביל זה יש לכם אנשי הבטחה. בדיוק, וזאת פגיעה בחופש הביטוי. שימו שם מצידי 20 אוכלי חינם שישמרו. שמעון! אני מצטער על הדברים שאירית אמרה, אני לא מבין אותך לחלוטין, זה פרובוקציה שעשו. אתה לא הבנת את מה שאמרתי, אבל זה, להיות, זה, לא, זה קורה הרבה. יכול, שימון, כן, כן, אבל הצופים שלנו ישפטו אם הבנתי אותך או לא. תשמע, הראל, זה חייל צה"ל שנרצח. אגב, רצח שעבר די בשקט בתקשורת הישראלית. כן, יותר חשוב חוק ההמלצות. כן, חוק, יש פה דברים הרבה יותר חשובים. חיילים לא מעניין אותם שנרצחים. באו, עשו, לא מעניין אותי המניע. באו באוניברסיטה עברית בירושלים לעשות פינת זיכרון לחייל צה"ל.